תני לה רגע, יש לה בית מסובך, אני רואה. חס וחלילה, חס ושלום, אין לי בית מסובך. אמרת שישי שבת חופש. נכון. אז שיהיו בריאים, זה לגבר, לבעל, לילדים, לבן. הם הולכים בית הכנסת, הם זה, הם חוזרים, אוכלים, שותים. צריך לקום למזוג, מי מזג? האישה. נכון. אז לא הבנות, הן עייפות הבנות שלי. אבל תגידי שגם את עייפה, שלא ימזגו. אז מי ימזוג? לא, לא. מי שרוצה לאכול. די, סליחה, אנחנו עכשיו רצינים, נכון? זה לא מצחיק. שאלה, ואם לא תמזגי, נגיד את חולה, מה יקרה? אף פעם, ברוך השם, אני לא חולה. את רואה איזה זכות. אל תסתכלו עליי, אל תעשו עליי. זכות השבת מגינה עלייך, אחרת מי ימזוג? נכון, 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 אני לא מתכוונת. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בבית הזה אני יודע שאין מי שימזוג, אז שהיא תהיה בריאה. נכון, אתה צודק. לא, סליחה, סליחה, הרי לא דיברנו על זה, נכון? אני אספר לך את הסיפור שלך. אוקיי. בדוגמה, תקשיבי. אוקיי, תודה רבה. יש שניים שעובדים מתחת לאדמה, חופרים תעלות עם תוריה בחם, שמש, ומזיעים, מזיעים. אחד אומר, איזה בחט, איזה מזל, מנחוס כל החיים, תראה מה זה, אני חופר באדמה כמו קברן, כולם עוברים לי בעל הראש, אף אחד לא אומר לי כלום, לא מגישים לי מים, תראה איזה חיים, איזה מקצוע. השני שר, שורק, ועובד, מה אתה שמח? אני מקים את הארץ, אני דואג שיהיה לכולם מדרכות וכבישים וצינורות, וזה בזכותי, כולם שובתים, כולם מבסוטים, וזה, שניהם עובדים אותו מקצוע, אותו משכורת, זה רואה שהוא מפתח את הארץ, וזה רואה שהוא נקבר באדמה. זה תלוי בנקודת ההסתכלות. אשתי לדוגמה, כשהיא מגישה את הדברים, היא לא שורקת, כי אצלנו לא שורקים, אבל את רואה את האושר על הפנים. סוף סוף, בעלה בבית, הילדים בבית, היא יכולה להגיש להם, לתת להם לאכול מהמטעמים שהיא טרחה והכינה, היא נהנית שאנחנו אוכלים, היא נהנית שאנחנו שרים, היא נהנית מדברי תורה, היא נהנית מכל רגע שבמחיצת המשפחה, והיא, דווקא היא הכינה וטרחה לכבוד שבת. לכן אני אומר לה בערב שבת, וכל הבנים והבנות, אשת חיל מי ימצא. אז איך השבת אצלכם, טובה או לא? רגע, זה כמו יום חול או יותר טוב מיום חול? לא, ברור שלא. ברור זה שכל יותר המשפחה נאספת. זה יותר מנוחה או פחות? אני, ברוך השם, מחכה. אני אומרת, הלוואי ויהיה פעמיים בשבוע שבת. אבל באמת. את תצטרכי לטרוח פעמיים. טוב, מה אני אעשה? לא חשוב. אבל לא, אתה אמרת שנחים. בטח נחים. שזוג נחים. בטח הזוג נחים. אבל גם, אישה עובדת, יש. אז למה ביקשת עוד שבת? אז נכון, צריך להעריך. למה ביקשתי מה, סליחה? סימן שביום חול יותר קשה, נכון? כן, נכון. אפילו שלומך. כי אתה מגייץ ואתה זה. פה אתה לא מחבס ולא מגייץ. יפה. לא הולך לבית כנסת. אז נחים, ומה עושים החילונים? מחבסים, מגהצים. ברוקדים, ועושים כלים, במכינים, נכון, ומעשנים, בעשן, בריח, בטלוויזיה, ולכלוך, וקלפים, בששבש, וטחטחטח, וטחטחטח, בוויכוחים, במריבות, וטלפונים, ובלגן, ומה? ואחר כך בבוקר נוסעים בשביל 200 גרם בשר עד טבריה, בדרך נתקעים בפקקים, יורדים בחורשה, אוכלים, עולה על זה זבובים, חול, לכלוך, הכל. חוזרים באמצע, מקללים, רבים, סתירות, כפות, הכל. מה יותר טוב? מה יותר טוב? כל הזמן שדיברת אמרתי שאתה צודק, אני שומעת את הקלטות שלך, לפי דעתי אתה צודק. ברוך השם, תהיי בריאה. שבת שלום, שבת שלום. את יודעת, רק כשאומרים את המילה שבת שלום, כבר נכנסת על הבן אדם מנוחה. כבר, רק שומעים את המילה שבת שלום, כבר האדם חי אחרת. עכשיו רגע, היא חושבת שלנו יש חובות יותר, ואנחנו נהנים פחות. אני אגיד לה...